אתה מוותר פה על משהו הצגה, אחי. מה, אתה אומר ללכת על זה? בטח, אח שלי זה ליום הולדת, יש לי יום הולדת, עושים ארוחה משפחתית. זה עוגה שלי. בא לך על הזמן, אני אוכל את זה בבית, מה? אם הוא אומר? איזו השקעה, אה? איזו התייחסות. כל חתיכה מקבלת יחס, כאילו היחידה. כל אחת מרגישה מיוחדת. אתה רואה, הוא בלי לשים לב אמר את הסיפור של אחי הקצר. בלי לשים לב, אתה מבין? איזה טירוף. זה כל הסיפור באחי הקצר. אבל יש לי שאלה, לקחתי עכשיו את זה, לקחתי עכשיו אנטריקוט, יש לי שאלה, האם אחי הקצב הוא גם אחי השוחט? הגענו לקופה. בוא, פנק אותו. זה רק בשביל הסרטון, מכבים את המצלמה, זה חוזר אלינו. יש טלפון. פרנסה בשפע, שהשם ישמור אתכם. תודה רבה. זה רק בשביל הסרטון, מכבים את המצלמה, זה חוזר אלינו. תעזור לי. מניאק, שקית, אחי.